ערב טוב. יוסף? אפשר? בשיר הפותח. שוב, במקרה היה השיר הראשון, זה הסתדר טוב. ולכן אנחנו עכשיו נמשיך במסורת הזאת ונתחיל בשיר השני. קוראים לו במקום שני, by chance, זה הסתדר גם כן טוב. כן, יש פה כל מיני חבר'ה שיודעים שאני גנבתי את השיר. בסדר, מקום שני. We'll be right back.
אוקיי. רגע! כן, בסדר, אנחנו לא זוכים. אוקיי. אם זה פעימה, אנחנו לא זוכים. רגע! טוב, השיר הראשון היה שיר שנכתב לפני 36 שנה. הלהקה בעצם הוקמה ב-1981. למרות שמאוד, זאת אומרת, קיבלנו המון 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 בקשות מכל מי שהכירו אותנו שלא לעשות את זה, אז עשינו את זה. ועשינו הופעה אחת ויחידה בתיאטרון בית לסין. אני חושב, שאול, אתה הרגעת את זה? אתם התפרקתם באמצע ההופעה. מה? בוארון, נכון, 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 לשאול היה הטעם הטוב לוותר ולהגיד ש... ואז תקליטי CBS ניסו לעשות איתנו איזשהו חוזה הקלטות. עד ארצי, עד ארצי. ממילא אני ממציא את הכל, אני מבין את מה אתם מתקדם. אז הצמידו לנו בפיק מוזיקלי, לנו איזה אנחנו ויורם לב, האיש שאיתנו ואחראי לסאונד שלנו. ונכנסנו לאולפן הקלטות עם אורי ברטר, המפיק הצרפתי, ועשינו את יום בן בבוקר, אבל הוא עשה את זה עם סטרינגס וסינטים וכל מיני ווי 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 כאלה וקולות וזה, ולא התאים לנו, אז אנחנו אמרנו. עד שזה הגיע לסולו של יגאל, ואז יגאל שבגלל הסולו הזה שהוא שבר פשוט את כל הכלים ועשה משהו לחלוטין מאחורה, אז הוא זכה לשם יחרב. אז עכשיו זה יגאל יחרב ישראלי על הגיטרה. ולא יודע מה קרה, התפרקנו, אני חושב מני, אני כמעט בטוח, עכשיו מני פה, מני בגלל, כמעט בטוח שאנחנו חשבנו אולי נצטרף למני, היה איזה משהו, כי אני זוכר שעשינו קליפ שישנו ביוטיוב, שרואים אותם בתור ילדים מלווים את מני באיזה שיר נורא שקט, אני לא זוכר את השיר, אני רק זוכר שהדיל עם חברת ההפקה היה שאנחנו עושים את הקליפ והם קונים לנו את הבגדים, ומותר לנו לשמור את הבגדים, אז קיבלנו בגדים, זה אני זוכר. עד היום, כן. זהו, השיר השני שעשינו, מקום שני הוא שיר יותר חדש שכתבנו לא מזמן, והשיר הזה הוא שיר מאז, מהילדות שלנו, על גן קטן בצפון תל אביב, ששם התאהבנו. גן אמיתי בשם גן אמסטרדם. We'll be right back.
במופעי שירים כאלה. מקרים הקריין, זה לא רוצה, דניאל פאר בפסטיבל הזמר חסידי, אתם זוכרים? אז הקריין, דניאל פאר, מקריא חלק מהטקסט של השיר, כאילו שזה איזושהי שירה גבוהה. כן, אני שונא שהם עושים את זה, אז אני הולך לעשות את זה. השירים הללו, רוב מה שאתם שומעים היום, אנחנו כתבנו שאני הייתי בן 21. בן 10, יגאל היה בן 52, נכון? וזה בעצם, זה בעצם היו שירים של חרמנים צעירים, שכל מה שרצינו זה, טוב, כל מה שרוצים גם היום. בכל מקרה, אני כתבתי סדרה שלמה של שירים על בחור שמתאהב בזונה או מתאהב בסטריפרית, בחשפנית. ולשיר הזה קוראים מקום טוב באמצע. כן, אני מאוהב בסתר, באישה יפה בלי נדר, מופיעה על במה בעירום. אז אני הולך כל ערב ורואה אותה רוקדת, חשופה בעיני ההמון. היא עונה לשם דלילה, מועדון זרוק בלילה. ואני מגיע בשבע, ועיניי תקועות בשסע. תשמע, סדרן, תיתן לי מקום טוב באמצע. עכשיו, חוץ מהפגם הלוגי שמועדוני חשפנות אין סדרנים. אני חושב שזה שיר די אידיוטי. אז מקום טוב באמצע. לא, לא הבין. מה אני אומר? שומעים. אבא. טוב.
Oh!
כולם שמחים, חושבים שהולכים הביתה, ההופעה נגמרה, לא! אנחנו עכשיו הולכים להתארגן לרגע קאט, לעשות לכם סט אקוסטי. נכון? טוב, עוד דבר שאני אסוד את זה שאומרים דברים סתמיים על השיר כמו This is a song about help. אז זה שיר התקרה, שכן לכולנו יש תקרה, וכולנו יש את אותה התקרה, שהופעה הזאת תיגמר מהר. לד זפלין אקוסטי, ככה זה נראה, נכון או לא? בינינו. איזה סבבה, איזה סבבה. אוקיי, זה שיר מוזר, אני לא בדיוק יודע על מה הוא, אבל כל מיני זה אני רץ מאור לחושך. אני רץ מאוד לחושך, לא חושב על המחר, סוגר על קו האופק, על רומן שלא נגמר.
רץ מאור לחושך, מאויב שלא נודע. סיפורי גבורה ואומץ, וחוב שלא נראה. אחלה גיטרה, 12, בוא לאולפן, נראה מה אפשר לעשות עם זה. ובמקום אנחנו כתבנו, טוב, אתם הולכים לראות לי, זה ככה נראה. אנחנו במקום כתבנו שיר בשם חמסים. וזהו, זה נשבר, נשאר איתנו. זאת אומרת, כתבנו אותו במקור, זה רק אני ויור, אבל זה היה גיטרה 12 וגיטרה בס. אתה מוכן? חמסים. יום שחור ואיזה אור כפור עובר עיניי בחמסי הכל שוקע, הכל הופך לתה חום סמיך פותח כמו קפה I'm
אם אתה מזויה טוב, אנחנו נעשה כרגע עכשיו שני קאברים לא שירים שלנו אחד זה אין מקום לשתיים על עמוד חשמל של אחרית הימים והשני הפתעה הפתעה, כן Thank you.
האחרון של הערב, חוץ מהאדירה. השיר האחרון של הערב, יוסי ישיר לנו. סולו. אני, ישנם כאן בקהל שני אנשים שלדעתי הם היו, הם אחראים על התופעה הזאת שנקראת פורטיס. אחד זה שאול גרוסברג, שהוא נמצא כאן, ושניים זה רפי מלול, שבעצם הוא הפיק את התקליט פלונטר, ובעצם אף אחד לא רצה להתקרב אז למוזיקה הזאת, והיה לו את האומץ, אז תודה רבה, אני מקדיש לכם את השיר הזה. Thank you.
אנא רוצה הכל מהתחלה. Thank you.